שלום וברוכים הבאים לפרק 6 של מועדון המודים. והיום אני הולך להראות לכם משהו מאוד מאוד חשוב. אם היה לכם עדכון למשחק והמשחק שלכם פתאום לא עובד ואתם לא יודעים מה לעשות, הגעתם למקום הנכון, אתם תצטרכו את הסרטון הזה מתישהו, תאמינו לי. רוקסטאר אוהבים לעדכן את ה-GTA המון, אוקיי? מוסיפים המון עדכונים לאונליין, והבעיה בזה שהמודים שלנו פתאום לא מעודכנים לגרסה הכי אחרונה של ה-GTA, אז המשחק פשוט לא עובד. ואנחנו הולכים ללמוד איך לחזור גרסה אחת אחורה במשחק. אגב, ברגע שתעשו את זה, האונליין לא יעבוד לכם. אז נגיד המשחק עכשיו לא היה עובד, היה עדכון ל-GTA והמשחק לא עובד, אנחנו נפתח את התיקה של ה-GTA, מקש ימני, Properties, ואנחנו נלך ל-Installed Files ועל Browse, ואנחנו בתיקה של ה-GTA. אני הולך לשים לכם בתיאור לסרטון הזה הורדה לתיקייה הזאת, שאני הכנתי ממש בעצמי, שמה שהיא עושה זה מחזירה את ה-GTA גרסה אחת אחורה. אנחנו נשים את התיקייה הזאת כאן, ואת התיקייה של ה-GTA במסך השני, ואנחנו נתחיל בתיקייה Downgrade, אנחנו ניכנס לזה, ואנחנו הולכים להעתיק את זה, את זה ואת זה, ממש את כל החמש האלה, שיש להם את הלוגוים של ה-GTA, אנחנו נעשה מקש ימני וקופי. תחפשו העתק, קופי, אנחנו נעשה מקש ימני כאן בתיקייה של ה-GTA, ואז הדבק, פייסט, נחץ ממש כאן. עכשיו זה יבקש ממנו להחליף את הקבצים, יש להם את אותם שמות, אנחנו נסכים ונבקש להחליף את הקבצים. חשוב שתעשו העתק הדבק, כי אם לא, הקבצים האלה יימחקו לכם לפעם הבאה שתצטרכו אותם. אנחנו נלך עכשיו לתיקיית update, ובתיקייה הזאת אנחנו ניקח את update ו-update 2 ונסמן אותם, נעשה העתק, קופי, נלך לתיקייה של GTA ונעשה paste, הדבק, תחפשו הדבק אם אין לכם את הלוגו הזה, וגם כאן זה יבקש להחליף, אנחנו נסכים, ואותו דבר נצטרך לעשות בתיקיית מודים. אבל לפני זה יש משהו חשוב מאוד שצריך לעשות. אנחנו נלך ל-OpenIV ואנחנו נפתח אותו, כי לפני שנעדכן את תיקיית המודים אנחנו צריכים לעשות גיבוי ל-DLC ליסט שלנו, כי אם לא, זה ימחק לנו את הרשימה של כל המודים. אז נעשה כמובן Edit Mod, נלך ל-Mods, Update, עוד הפעם Update, Common Data, עד שאתם מוצאים את התיקייה DLC ליסט. בינתיים אין לי לאיפה לשים אותה, אז אני אשים אותה לדעתי ממש כאן, ליד איפה שכל הקבצים, ונסגור את ה-OpenIV לבינתיים, נחזור לתיקייה Downgrade, ועכשיו אנחנו נלך ל-Mods, Update. עכשיו אתם רואים שיש כאן Update, ה-Update הזה הוא יותר חדש, אנחנו צריכים להוריד אותו גרסה, אז אנחנו ניקח את ה-Update מהתיקייה שלנו, נעשה לו Copy, נעשה לו Paste ממש כאן, העתק הדבק, נחליף את הקובץ. מעולה, אוקיי, התקלנו גם את תיקיית המודים, נחזור לתיקייה הרגילה של ה-GTA, ועכשיו נלך לסקריפט הוק בתיקייה שלנו. אנחנו נעתיק את שלושתם, נעשה להם מעתק, ואותם נזרוק גם בתיקייה של ה-GTA. ניקח את הסקריפט הוק בעצם גרסה אחת אחורה, ומה שנשאר לנו זה להחזיר את ה-DLC ליסט ולשים את ה-Game Config ב-OpenIV. אני כבר אסביר לכם מה זה אומר, בואו נפתח שוב את ה-OpenIV, אנחנו נחץ שוב על Edit Mode, נלך ל-Mods, Update, Common Data. כמו שאתם רואים, אנחנו התקנו את התיקייה הזאת, אז אם אנחנו ניכנס ל-DLC ליסט, זה לא הכליל לנו את המודים שיש לנו ב-DLC ליסט, זה ימחק לנו אותם, אבל למזלנו גיבינו את זה, אז אנחנו ניקח את ה-DLC ליסט, פשוט נזרוק אותו לתוך ה-OpenIV, ועכשיו שניכנס, הנה המודים שלנו, הבוגטי, כל מה שהיה לנו מקודם. חשוב לעשות את זה, שלא ימחקו לכם הרשימה של המודים, ואז תצטרכו למצוא מוד ולעשות את הרשימה מחדש. עכשיו אנחנו נלך בנוסף ל-Game Config, נחץ על GTA Game Config, תחפשו GTA Config V34 4V, נחץ על זה, נלחץ על For More Mods, נרד הכי למטה לסטוק טראפיק, ואז יש לנו את התיקייה הזאת, אנחנו נגרור אותה גם לכאן, לאיפה שה-DLC ליסט, גם לפה נגרור את התיקייה הזאת, את הקובץ הזה, סליחה, ככה שהמשחק יעבוד גם עם ה-Game Config, גם עם ה-DLC ליסט, גם עם כל מה שהורדנו גרסה אחת אחורה, ואחרי שעשינו את זה, אפשר למחוק מכאן את ה-DLC ליסט, אני לא צריך אותו יותר כאן, נסגור את ה-OpenIV, וזהו זה, החזרנו את ה-GTA גרסה אחת אחורה, ועכשיו נבדוק אם זה באמת עובד. ככה תוכלו לשחק בגרסה לא הכי מעודכנת של GTA, אבל המודים יעבדו לכם כמו שצריך. בואו נראה שזה עובד, ואני אסביר לכם מה לעשות בשביל להחזיר את ה-GTA לגרסה הכי עדכנית במידה ותרצו לשחק באונליין. כמובן שאם תרצו להפסיק לשחק באונליין ולחזור למודים, תצטרכו לעשות את זה שוב. בעצם תצטרכו לעשות את זה כל פעם שהמשחק מתעדכן. כל פעם שהמשחק מתעדכן, אתם תצטרכו להוריד את הגרסה אחורה, זה נקרא Downgrade, ותמיד תוכלו לחזור למדריך הזה ולעשות את זה. כמו שרואים, כבר הכל נדלק כמו שצריך, המשחק כרגע עובד, ואנחנו במשחק, הכל עובד כמו שצריך, המודים עובדים, ה-F8 עובד, אוקיי, הכל עובד לנו כמו שצריך. וזהו זה, אני מקווה שהמדריך הזה עזר לכם. שוב, אם יש לכם בעיות, אתם לא מצליחים לעשות משהו כמו שצריך, תגיבו בתגובות או תיכנסו לדיסקורד ותבקשו עזרה מאנשים שנמצאים שם, שגם חווים דברים כמוכם ואולי יכולים לעזור לכם. אני גם אשמח לעזור, אבל תיכנסו לדיסקורד, זה נורא חשוב שאני אוכל לדבר שם עם כולכם. תודה רבה שצפיתם, תרשמו לי בתגובות איזה עוד מדריכים תרצו, אני אעשה לכל מה שתרצו. אני אשתדל לפחות, כי בטח יהיו הרבה מאוד בקשות. יאללה ביי.